ערב טוב. פרויקט קהילה זוכרת מייצר חיבורים מרגשים בין אומנים לבין משפחות השכול. בהיותי צלמת נפגשתי עם יעל ודודו זוסמן, ומתוך שיחותינו נוצר צילום שמתכתב עם נסיבות מותו של הבן גלעד במלחמת לבנון השנייה. בפרויקט זה משתתפים חמישה צלמים אומנים שקשורים מי בעבר ומי בהווה למועדון הצילום פוזיטיב כפר סבא. מאז נולד הפרויקט לוקחים בו חברי המועדון חלק אקטיבי, ונשמח להירתם אליו באהבה גם בשנים הבאות. תודתי ליוזמים, למארגנים ולמשפחות שאפשרו לנו האומנים להיכנס למקום הקדוש הזה ולתרום את חלקנו הצנוע באמצעות עבודתנו לאור הזיכרונות. הזיכרון, פנים רבות לו וגווניו שונים, תלוי הוא בזוכר, תלוי גם בזמנים, אך תמיד זוכרים, זוכרים את ההולכים. בנים, בנות, אחיות, אחים, זוכרים אנחנו, זוכרים ומנציחים, כי לא נשכח, לא נשכח אחים. כל אחד הוא סיפור, כל אחד יצירה, ציור או פסל, צילום או שירה, כל אומן ואומן בחר להאיר פן אחר של חלל מבני זו העיר. את זה שכתב, ההוא שאהב טבע, זה שהתחרה, ואחד שאהב צבע, החבר האהוב, וזה שצילם, אלם נינוח, הבחור הזורם, שחקן השחמט, העוזר לזולת, הספורטאי, החקלאי, כל אחד מיוחד, כל אחד ואחד. החיבור הזה בין קרוב ליוצר, החיבוק הזה שכל אחד נוצר, הם הדרך שלנו, של הקהילה החמה, להיות איתכם משפחות, ויהי מה. יד ביד לעולם איתכם נצעד, באהבה גדולה ועם קופסת צבעים ביד. אני מזמינה את מקהלת הילדים של בית הספר אוסישקין לבצע את השיר קופסת צבעים, מילים טלי סורק בת ה-13, לחן קובי אושרת.